שאני לא רוצה, לא מתפלל. כאילו אני... לא מתאים לי, לא מתאים לי. ואז אתה אומר לעצמך, מה אני מנסה להבין. אני לא מסוגל, כאילו אני לא מסוגל, אני לא מסוגל לעמוד מולך כרגע. זה כאילו, אני לא מסוגל לדבר איתך. כועס עליך. כן, לא מסוגל, זה לא קורה עכשיו, זה לא... יצאו ממני סתם דברים מאפנים. חבל שאני אגיד משהו שאני אצטער עליו, כמו שאני אומרת לילדים שלי. ברוכות וברוכים הבאים להסכת קשה להאמין. סדרת מפגשים עם הישראלים והישראליות שאחרי ה7 באוקטובר התנפצו להם האמונות. וכן, זה כנראה משפט שאפשר להגיד על רבים מאיתנו. בין כל הזוועות שקרו ב7 באוקטובר, מתחבא לו נתון בלתי נתפס וכואב במיוחד. 39 ילדים מגיל 10 חודשים ועד שנות ה-20 שלהם התייתמו באותו יום משני ההורים. חלקם איבדו בנוסף גם אחים ואחיות, סבים וסבתות. חלקם היו נוכחים ועדים למוות האכזרי שפגש את ההורים שלהם, העוגן של חייהם. למרבה הזוועה, כל זה קרה לאביגדור גביש ולחמשת אחיו ואחיותיו, כבר לפני למעלה מ-20 שנה. במוצאי החג הראשון של פסח בשנת 2002, בעוד כל המשפחה נמצאת בבית, מחבל פרץ לבית המשפחה באלון מורה, והצליח לרצוח את ההורים, רחל ודוד, את הסבא יצחק ואת האח הגדול אברהם. שלום אביגדור. שלום. היית בן 20 כמה שבועות אחרי גיוס, נכון, ליחידה מובחרת. איך המשיכו החיים שלך ושל עוד 5 אחים ואחיות שלך, מהרגע הזה שבו כאילו יצאתם מהבית, מאלון מורה, מהמרפסת הוציאו אתכם, כאילו ראיתי שהגדרת את זה פשוט רק ככה עם הבגדים, זה היה פסח יציאת מצרים שכזאת, ולא חזרתם הביתה יותר בעצם מאז. בעצם זה היה ביום חמישי בלילה, ובערב היינו באלון מורה, יום למחרת כבר היינו ביישוב קדומים, מקום אחר, אנשים אחרים, להתחיל מאפס, ואני יכול לגעת בכל הדברים הפרקטיים ומה היה שם, אבל זה, מה שיתאר את זה הכי חזק זה, דווקא עכשיו יצאתי לאיזה מסע עם יתומים משנורים של 7 באוקטובר, יצאתי איתם למסע בחוץ לארץ של שבוע, וזה היה מסע מרפא, כי ראיתי בעיניים שלהם את השנה הראשונה, איך הם נראים אחרי הפיגוע. ומצד אחד היה לי מאוד מאוד שמח, כי אמרתי וואו, איך אני שמח שהייתי שם, ואני עכשיו במקום שאני כבר עברתי את זה. זו תקופה של אלם, של חוסר אונים, של בלבול, שהרבה דברים אני בכלל לא זוכר, זאת אומרת, כאילו 3 שנים ראשונות, שכמעט אני לא זוכר כל מיני סיטואציות ודברים שהתנהלו, או דברים שהתנהלו מאליהם, שאנשים מבחוץ עשו אותם, ואין לי מושג איך הם נעשו. כמו למשל? הדברים הכי פשוטים, חשבונות, כל הטיפול בשבעה ובבית שכולו נחרב אחרי האירוע הזה. וכל מה שההורים שלי השאירו, ומה שאנחנו צריכים לבנות ולעשות. בסוף נשארו ילדים, 2 אחים בתיכון, וכל אחד והצרכים שלו, אז זה המון צרכים שהם גם פיזיים וגם נפשיים שצריך לטפל בהם. ואני ברחתי לצבא, היה לי שם נוח באיזשהו מקום, זה היה איזה מקום שעטף אותי. והמסע הזה שיקף לי, זה היה לי איזה מקום מרפא שראיתי איך 3 שנים, כאילו, מה קרה לי ב3 שנים האלה, שהייתי באיזה עולם מבולבל שאני לא כל כך זוכר ממנו, ומצד שני, זה נתן איזה תקווה לחבר'ה האלה של ה7 באוקטובר, איך זה נראה אחרי 20 שנה. יש חיים, יש אדם מתפקד עם משפחה שחי את החיים. כלפי חוץ כן, יש אדם שמתפקד וחי את החיים בצורה אחרת, המסלול הוא אחר. זה לא המסלול שאת מכירה ואני מכיר, זה מסלול אחר. ואני כל הזמן מזכיר לעצמי זה, שאני עושה השוואות ביני לבין אנשים אחרים, כל הזמן אני מזכיר לעצמי שהחיים שלי הם אחרים. ואני לא יכול להשוות. אני ראיתי איפשהו שהגדרת את הפיגוע כפצצה גרעינית שמשאירה אחריה נשורת רדיואקטיבית.
וזה דימוי כל כך חזק בעיניי, בגלל שהוא בעצם אומר, כמו שפצצה גרעינית, היא משאירה אחר כך, היא כאילו באיזשהו מקום אומרים שהנשורת הרדיואקטיבית היא אפילו נכנסת לגנים, היא כאילו עוברת אפילו דורות, זה לא נגמר ברגע הפיצוץ, זה משהו שממשיך ללכת. אני אגיד לך מה, הבן שלי שואל אותי עכשיו בתקופה האחרונה, למה כל הסבים והסבתות שלי בשמיים? זה השאלה, וואו. הוא רואה סבים וסבתות לוקחים את הילדים מהגן, והוא... כי צריך להגיד שגם זוגתך, איילת, היא הייתה בסיטואציה די דומה לשלך. נכון. גם ההורים שלה נרצחו בפיגוע לעיניה עם אח שלה, בפיגוע ברכב, אבל בעצם לילדים שלכם אין סבים וסבתות בכלל. נכון, והשאלה הזאת היא כאילו, היא מהדהדת כל הזמן, וזה כבר דור שני, זה כבר, וזה תסכול כזה שעובר כבר לדור הבא. אמנם הוא לא חווה את הפיגוע בעצמו, אבל זה עובר לדור הבא, וזה מה שאמרתי לפני כמה משפטים, שבעצם האנרגיה שלי, בן אדם שעובר דברים כאלה, היא אנרגיה אחרת, היא סך אנרגיה מסוימת. וזה הפצצה הגרעינית הזאת, זה כאילו זה, יש לי את האנרגיה, והיא לא אנרגיה כמו שכל בן אדם אחר. זאת אומרת, אני כאילו נראה מבחוץ אותו דבר, אבל ההתמודדות שלי עם החיים, היכולת שלי ליצור חיים חדשים, היא הרבה הרבה יותר קשה. זאת אומרת, המשאבים שלי הם הרבה יותר מועטים, והם הרבה יותר קשים. וזה נפגש בכל שלב המציאות, בחתונה, בלידה, בכל סיטואציה משמחת או מעציבה. וזה התמודדות שאני לא חושב שהיא תיגמר גם, זאת אומרת, זה משהו שהוא, זה פרזנט פרוגרסיב כזה, זה משהו שהוא כל הזמן נפגש איתי בכל הצמתים. ולפעמים אני עושה את ההשוואה הזאת בין חברים שלי שנכנסו לזרם החיים כבר לפני המון שנים, ויש להם ילדים גדולים, ואני משווה, ואז אני אומר, אתה לא יכול להשוות. זאת אומרת, כאילו, זה בלתי אפשרי להשוות, זאת אומרת, האנרגיה שהם משקיעים בשביל משהו, היא אנרגיה אחרת, זה כאילו, זה הרבה יותר פשוט וקל, כל מיני דברים שהם עושים למה שאני עושה. אני לבנות את החיים שלי אחרי האירוע הזה, לקח שנים רבות. רק להקים בית, להתחתן, ולהסכים כאילו לבנות בית שלא יחרב לי שוב פעם, לקח המון שנים. כאילו, אתה יודע, אנחנו תכף ניכנס יותר לעומק לסיפור של אמונה, ועד כמה קשה להאמין, אבל כבר עכשיו, אתה כאילו, להקים בית זה מעשה של אמונה. זה להאמין שאני יכול להקים משפחה משל עצמי, שהיא לא תחרב כמו שהמשפחה שלי, כבר זה דרש ממני מאמצים של להאמין שזה אפשרי. לא עשיתי את זה כאקט אמונה. אמרתי, בואו, אחריי אני מקים משפחה, בגלל זה משהו שבער בי מאחרי הפיגוע, זה כל הזמן רציתי לעשות את זה. אבל לא הייתי מוכן לזה, זאת אומרת, לא הייתי באיזה מקום שאני יכול לעשות את זה. ואני חי במגזר שזה קורה כבר בגיל 20, 22, 24, 30 זה כבר מאוחר, 35 זה כבר כאילו... מה הבעיה שלך? כן, יצאתי כאילו בכלל מהסיפור. הייתה איזו תקופה שהייתי בלי בית בכלל, זאת אומרת, הייתי מסתובב בלי בית, הייתי עם אוטו ומזוודה. והמציאת בית של יישוב, זאת אומרת, ההקמה של הדבר הזה, היא לא נעשתה ממקום אמוני, אלא ממקום של באמת של בחירה בחיים, של עוד פעם לבנות מחדש את הכל, ולהאמין בדבר הזה שזה לא יחרב, זה יכול לחרב, אבל שזה לא, שיכול להיות פה טוב, זה בא רק מהמקום של כוחות חיים, לא איזה מקום של להראות למישהו או משהו, וזהו, זה כאילו, זה משהו שהוא זה מה שגדלתי עליו גם, זאת אומרת, זה משהו שהוא היה חזק ממני במקום הזה שגדלתי בו. וגם ידעתי שזה גם זה מקום שהוא ריפוי עבורי, הדבר הזה של הבית. זה היה לי ברור שאני נלחם במשהו שהוא גם מאוד מאוד קשה לי, אבל גם הריפוי שלי בסוף. אני כן רוצה שנייה, לפני ששוב נצלול לנושא, משהו במה שאתה אומר שנסעת עם הילדים האלה, כי באמת, אני לא יודעת כמה היו שם, אבל יש פה 39
ילדים שבאמת עברו סוג של חוויה דומה לחוויה שלך, כל אחד עם הסיפור הייחודי שלו. אתה יודע, הרבה פעמים מדברים על הילדים הקטנים והזה, אבל דווקא הילדים היותר גדולים, בני הנוער, החיילים, אלה שהם כבר השתחררו מהצבא, החוויה הזאת שאתה מתאר, שאני הסתובבתי בלי בית, שאין... אתה יכול להגיד משהו על האינטראקציה איתם, כאילו אתה באמת הצלחת לראות איך הם מסתכלים עליך, מה הם מבינים, אולי זה נתן להם איזשהו זיק של משהו שיש חיים אחרי הדבר הזה, או לא, לצד הדבר הזה, או בתוך הדבר הזה. כאילו, אין הרבה אנשים, כמו שאתה אומר, אני מסתכל על החברים שלי, ואף אחד לא יכול להבין את הסיפור שלי. אני לא יכול להשוות את החיים שלי לחיים של אף אחד, ווואו, אני לא רוצה להשתמש במילה מתנה, אבל איזה מתנה זה בשביל הילדים האלה, שפתאום יש להם אותך ואת האחים והאחיות שלך, שכאילו למרבה הזוועה, כן אפשר לדבר איתם על הדבר הזה. לא ידעתי אף פעם שהאירוע שלי הוא יהיה איזה אירוע מלמד לאנשים אחרים, לא תיארתי לעצמי והתפללתי שזה לא יהיה המצב. ואין הרבה כאלה במדינת ישראל, מקום המדינה אין המון כאלה. אני לא יודע להגיד את המספר המדויק, בין 100 ל-200 יתומים משני הורים, מקום המדינה, כאילו שחיים היום. אני לא יודע מה הם ראו בי, אני יודע להגיד שהשבוע, כאילו איך שראיתי אותם, נתן להם הרבה אוויר להמשך, אוויר שיש סיכוי במציאות הזאת, בלי מילים. לא היינו צריכים לעשות שיחות נפש או משהו כזה, אבל זה היה משהו הרבה יותר חזק, עצם זה שאנחנו חיים לאדם ושמחים ונהנים מהדברים הקטנים של החיים. זה היה מספיק. מבחינתי זה היה ריפוי לראות את החבר'ה האלה ולהבין מה אני עברתי. ואני יודע שיש להם דרך ארוכה וקשה מאוד. כאילו אני לא מקנא בהם, אני לא רוצה לחזור לשנים הראשונות האלה, כי זה שנים, זה טרפת, זה כאילו אי אפשר בכלל לתאר, אני לא, אמרת, שאלת אותי בהתחלה, להתחיל לתאר לך מבחינה טכנית, מבחינה, הדברים שהם כל כך פשוטים, זה כאילו, זה אינסופי. כן. האמת היא שכאילו זה, המכה הזאת שחטפתם לא הייתה מספיק, ממש לפני כמה חודשים, נחתה עוד מכה עליכם, וכשרחל כהן, שבעצם הייתה סוג של משפחה, סוג של מאמצת כזאת, נכון? היא הייתה אחת החברות הטובות של אמא שלך, ואחרי שקרה הפיגוע, הם בעצם גם עברו לקדומים, ותגדיר את זה אתה, אני לא יודעת להגיד, גידלו, עזרו, תמכו, היא עצמה נרצחה בפיגוע לפני כמה חודשים. זה הזיה, אין לי איך להסביר את זה. מה היא הייתה אומרת על זה, אבל אני כן יכול להגיד כאילו שזה ערער אותי מאוד במקום האמוני ובמקום של להבין מה הוא שם למעלה רוצה ממני. אז זהו, כי כאילו... אני ראיתי את אחד הדברים שהכי ממש נתנו לי בוקס בבטן בתקופה הזאת, זה ההספד שלך בלוויה של רחל כהן. אולי נצפה בקטע המדובר. אתמול ששמעתי את הבשורה הקשה, אמרתי שאין אלוהים. ואם יש אלוהים, אז הוא רע מאוד. ואם הוא רע מאוד, אז הוא צריך לבוא ללמוד בבריאותיו הטובות. מה הם רחומים, שיבוא ללמוד מרחל, מהחסדים הגדולים האלה. הדבר הזה ממש, כאילו אני אומרת, אתה עומד בלוויה שאני מניחה שהיא הייתה בקדומים, ואתה אומר, אין אלוהים, ואם יש אלוהים הוא רע, ואם הוא רע, אז שיבוא ללמוד מאיתנו איך מתנהגים, כי ממנה אפשר היה ללמוד איך להיות טוב. אני חושב שאנחנו בתקופה שבאמת, דווקא אחרי 7 באוקטובר, בגלל שיש פה פתאום צפים למעלה, כל האנשים הטובים האלה, זה צריך להיות הלימוד.
ואני לוקח את רחל כדוגמה, ביום שאנחנו עזבנו את אלון מורה, היא הלכה איתנו, היא אמרה, באשר תלכו, אלך. זה כאילו, הייתה לה משפחה משל עצמה. היה לה משפחה משל עצמה, 5 בנות, והמשפט האלמותי הזה, באשר תלכי אלך, זה משהו שמלמד על כאילו שאפשר ללמוד ממנו, אין מישהו לא יכול ללמוד ממנו, על חברות, על התמסרות, אבל מה שאתה אומר, זה שאלוהים צריך ללמוד ממנה. אתה יודע, אני לא יודעת אם כל הצופים והמאזינים שלנו מכירים את המדרש שלו אתה מרפרר, כן? שאומרים לנו, לבני האדם, ללכת במידותיו של הקדוש ברוך הוא. מה הוא רחום, אף אתה יהיה רחום. מה הוא חנון, אף אתה יהיה חנון. מה הוא גומל חסדים, אף אתה גומל חסדים. ואתה בעצם הופך את המדרש הזה. ואתה אומר, אני בכלל לא יודע אם הוא קיים, אבל אם הוא קיים הוא רע. ואם הוא רע, בוא תלמד אתה מאיתנו ומרחל. תלמד ממידותיה הטובות. תלמד באשר תלכו אלך שלה. כאילו זה זאת התרסה מאוד מאוד גדולה. אני לא רואה את זה כהתרסה, אני רואה את זה כמשהו שהוא מבקש מאיתנו להגיד את זה, הוא מבקש ללמוד מאיתנו. כאילו זה הפוך על הפוך, מה הוא רחום, אף אתה רחום, אבל זה חוזר אליו, אבל זה חוזר גם אליו, זאת אומרת, מה הוא רחום ואנחנו רחומים, אז בוא עכשיו תלמד חזרה מאיתנו. ואיוב אומר את זה בכל הטרגדיות שהוא עובר, יש את אחד הפסוקים, אני לא זוכר איך הוא אומר אותו, אבל הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לא אוהב אנשים חנפנים. הוא רוצה שתגיד לו מה שאתה מרגיש, מה שאתה חושב, וזה חלק מהעבודת השם, זה חלק מהחיבור, זה חלק מהאמונה, זה חלק מהמסע הזה, של הבירור של מה שקורה פה במציאות של חזרה לארץ ישראל ולתורה שלנו, זה חלק מהבירור. וגם הוא צריך להתברר. גם הקדוש ברוך הוא צריך להתברר בתוך הדבר הזה. שמה הבירור הזה? איך הוא נראה? זאת אומרת, עומד פה אדם, אני יושבת עכשיו עם בן אדם אתה יודע, אתה מדבר על איוב, זה, אתם איוב, אתם סוג של איוב, כאילו... אני לא אוהב את השם, אבל... נכון, לא, זה, תראה, כי הוא הפך להיות סוג של מודל לאיזה נסיעה בסבל, ולאיזה הכנעת הראש וזה וזה, וכשאני ראיתי אותך עומד בלוויה, אני אומרת לעצמי, לא, זה לא בן אדם שמרכין את הראש, זה לא בן אדם כאילו מקבל, אתה יודע, אשתו של איוב אומרת לו, ברך אלוהים ומות. כאילו, תקלל את אלוהים, ותגמור את הסיפור הזה כבר. והוא לא מוכן. הוא לא מוכן, הוא לא יגיד מילה רעה, הוא לא יוציא מילה מטריסה מהפה שלו. וכאילו אתה בא, וגם עכשיו אתה אומר, זה בסדר, זה מותר, זה במסגרת הכללים, אני ממשיך מסורת ארוכה של אנשים שהיו מוכנים לעמוד מול אלוהים, ולא יודעת, אולי אפילו לקלל אותו. אני אתן לך דוגמה מהפרפרזה הכי טובה במציאות של עבודת השם, שלי מול הקדוש ברוך הוא, זה זוגיות. זה העבודה הכי טובה במציאות לעבוד הקדוש ברוך הוא. זה מה שאני מכיר במציאות לפחות. ושאני במריבה בזוגיות, כמה פעמים נתגרש מאשתי בראש, או כמה פעמים מתגרשת ממני, או כמה פעמים היא רוצה כאילו, או מקללת, או אני מקלל. ואני חושב שזה חלק מקשר, זה משהו שהוא חייב להיות חלק, אם לא נגיד את הדברים האלה, אז זה לא קשר שהוא אמיתי, הוא לא קשר עמוק, הוא לא קשר שהוא מחובר. וזה חלק מהקשר שלי עם הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, אני, כחלק ממה שעברתי, וזה לימד אותי, שאני, זה לא משנה מה אני אגיד, או מה אני, איך אני אתנהג, זה כן משנה, אבל מה אני אגיד, זה לא משנה, זה חלק מקשר, וככה אני חווה את זה. תראה, זאת מטאפורה נורא יפה, מטאפורה של זוגיות, שכאילו, אנחנו ביחד, אבל אנחנו כועסים, ואנחנו, כמו שאתה אומר, לא חנפנים, כי ברגע שאתה משאיר בבטן, הקשר מאבד מהמשמעות שלו. אבל בזוגיות, אלא אם כן אתה קתולי, את הזוגיות אפשר לפרק, אם לא טוב, ואם יש תחושה של בגידה, אפשר לפרק קשר. אפשר גם לפרק קשר עם הקדוש ברוך הוא. על זה אני שואלת. אפשר לפרק קשר. במקום הזה, זה משהו זה משהו שהוא גבוה ממני, זה משהו שהוא חזק ממני, זה משהו שהוא מוקדש, זה כאילו
זהות היא מעבר, כאילו אני לא בחרתי בה, אני נולדתי כיהודי ואני לא בחרתי בזה, וגם אני מרגיש שהאמונה שלי הרבה יותר חזקה ממני, זאת אומרת, כאילו, זה משהו שהוא לא משנה איפה תזרקי אותי, אני לא אומר, לא משנה מה אני אעבור, כי אני לא יודע מה אני עוד אעבור, אבל לעת עתה, מה יכול להיות יותר קשה ממה שכבר עברת? בוא נגיד את האמת. אני לא יודע, הקדוש ברוך הוא יצירתי, תאמיני לי, יש לו המון שפנים בכובע, והוא יכול להיות מאוד יצירתי, אבל... אתה אומר, הוא עוד יכול להכיל אותך הרבה מרורים. זה בעצם הסאבטקסט של מה שאתה אומר. נכון. אני לא סומך עליו, אתה יודע, בימי הפיגועים הגדולים היינו אומרים, הברק לא מכה פעמיים, אבל אז קו 18 התפוצץ פעמיים, ואתה אומר גם זה לא נכון. נכון, אני לא, באמת שאני לא, כל הזמן עוברים לי בראש דברים, אני לא חסין. זה שאומרים שמישהו עבר משהו, הוא חסין, זה שטות מוחלטת. וזה משהו שהוא כל הזמן קיים בי, ואני מול הקדוש ברוך הוא, יש איזה משהו שהוא חזק ממני, אני קורא לזה נחום תקום, אני לא משנה איפה אני פה, כאילו, זה כל הזמן, זה יותר חזק ממני, גם אם אני יקום בבוקר ולא יתפלל, וגם אם אני יחליט לא לשמור שבת או משהו כזה, זה יותר חזק ממני. מה זה הדבר הזה שיותר חזק ממך? שאני מאמין שיש פה את הקדוש ברוך הוא, אני מאמין שיש משהו יותר חזק ממני, אני מאמין שיש פה השגחה, לפעמים לוחצת מדי, לפעמים מדויקת מדי, וזה חזק ממני. אני רוצה לשאול אותך בזהירות בסוגיית ההשגחה, כיוון שאתה מעלה אותה. כי אני זוכרת בשבת הראשונה אחרי ה7 באוקטובר, אחרי שמחת תורה, שבאתי לבית כנסת ונורא היה קשה לי להתפלל, ואיזו חברה אמרה לי, ודיברתי עם חברה, אמרתי לה, אני מתקשה להגיד את המילים האלה, אז היא אומרת לי, מה, תראי איזה ניסים היו, איזה אנשים שהתחברו בשיחים ובהשגחה הם ניצלו. ואז אמרתי לה, תקשיבי, אם זאת השגחה, אז גם אלה שלא ניצלו זאת השגחה. ואם זה לא נעשה להם בכוונה, אז הכל מקרי. אז אולי הכל מקרי. אז כאילו אחרי שעברת את מה שעברת, אתה יכול לדבר על השגחה? רק על השגחה. על מה אני אדבר? אני מרגיש מושגח, ואני מרגיש כל הזמן שיש לי תקשורת איתו שם למעלה, אני לא מרגיש שום דבר מקרי. וטיפה אני זולג ימינה למקריות, אני מרגיש שאני מושגח שם. אני לא מרגיש מקריות פה, לא במהלך חיים שלי, לא בשום דבר, כאילו, במציאות שלי. אין לי, לא יודע, זה משהו חזק ממני, אמרתי לך, יכול להיות שיהיה דברים שיערערו אותי בהמשך, אני לא יודע, אמרתי לך, אבל זה משהו חזק ממני. לא, אבל אני כן חוזרת רגע לרגע הזה של הלוויה של רחל, שבו אתה אומר, הדבר הראשון ששמעתי, כששמעתי שרחל נרצחה, זה שאין אלוהים, ושאם יש אלוהים אז הוא רע. זה רגע שהוא סוג של שבר, מול האלוהים הזה, מול ההשגחה הזאת, תתאר לי את הרגע הזה. זה שבר, זה לקלל אותו. מה זה לקלל אותו? לא משנה, מה שאת חושבת. כאילו, לא אגיד, אבל יצאת מה שיצאת, כאילו, כמו שאתה אומר חבר, יצאת ככה וככה, אז בדיוק ככה. ואני מרגיש שיש לי איזה ערוץ ישיר איתו במקום הזה. אולי קצת בגלל מה שעברת? יש לך איזה זכות לתבוע ממנו ולהגיד לו? לא, אין לי זכות, אני גם לפני זה הרגשתי ככה, ויותר מזה, אני יודעת, בהלוויה שם, אני לא קבעתי, לא פסיקה הלכתית ולא איזה קביעה תיאולוגית. זה היה הרגשה. אני כאילו, אני לא מייצג שום קהילה, אני מדבר מה אני מרגיש. וזאת הייתה הרגשה הראשונה, שהיה הסתר גדול מאוד, אין אלוהים עכשיו, זאת אומרת, באותו רגע אין אלוהים. ואם יש אלוהים, אז הוא יצא כמו שהוא יצא. והוא התפלק לו, קורה. אז שיבוא ללמוד מהאנשים הטובים שהוא השאיר פה, כי זה מה שהוא לימד אותנו, להיות אנשים טובים, וזה מה שצף פה. ועל זה אני שם את הדבר הזה. זאת אומרת, אני עכשיו, כאילו, אני כבר בפוסט האירוע של רחל, ואני לוקח את זה למקום של באמת. בוא נלמד, אני לומד מזה, מה זה התמסרות, באשר תלכי אלך, כאילו מה זה הדבר הזה, 20 ומשהו שנים של מישהי שהחליטה לוותר על החיים שלה ולהיות לצידנו, ולתת את כל הנשמה שלה בשביל זה. על חשבון
הילדים שלה ועל חשבון בעלה ועל חשבונה. לא לפספס שום טקס, לא לפספס שום דבר, ולהיות בכל מקום, ולהיות נוכחת, גם בחיי הילדים שלי. וזה משהו שאני באמת, בתקופה הזאת, ראוי ללמוד ממנו. איך היו התגובות לדברים האלה שאמרת שם? היו הרבה אנשים שממש שלחו הודעות, חיזקת אותי, ולא מצאתי מילים למה שאני מרגישה או מרגיש בתקופה הזאת, וכל הכבוד שאמרת את זה. והיה גם תגובות פחות טובות, תגובות של אנשים שלא יכולו להתמודד עם האמירה הזאת. זה ערער להם את כל עולמם הרוחני, והיו צריכים לעשות בדק בית, וכתבו על זה. אני בעצמי עשיתי על עצמי בדק בית. אם אנשים לוקחים את זה למקום של כפירה, אז אני בעצמי עשיתי על זה שיעורי בית, והלכתי ללמוד קצת איפה במקורות זה מופיע. יש המון גדולי ישראל שכך נהגו, ממשה רבינו ועד... מאברהם אבינו. מאברהם אבינו. השופט כל הארץ לא יעשה משפט, נכון? כן. הוא מטריס באלוהים על סדום, איך אתה אף תספה צדיק עם רשע. כן, וזה עוד נעים. יש דברים הרבה יותר קשים שנאמרים בהמשך, עד עזרא, דברים שמאוד קשים מול הקדוש ברוך הוא, וזה לימוד מהם, כאילו שזה חלק מהקשר שלנו איתו. גדולי ישראל עשו את זה, זה לא איזה משהו כאילו שלא היה קיים. ולכן אני חושב שאנשים שתפסו את זה בצורה כזאת, זה חוסר הבנה של הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, במציאות הזאת בעיקר, אחרי מה שאנשים עוברים פה, והסבל והכאב הגדול שאנשים עוברים, אני חושב שזה כאילו התעלמות מוחלטת ממה שקורה במציאות. אני מסכימה שזאת התעלמות, בעיקר כי, אתה יודע, רוח התקופה זה להתחזק. אתה יודע, כמו השיר הזה שאני מאוד אוהבת אותו, כי הוא שיר מקפיץ ומרים, אבל השם יתברך תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב. ואז באה המציאות, ותופחת על פניי, לא יודעת אם הוא אוהב אותי, אבל בוודאי לא תמיד יהיה לי רק טוב. ואנחנו כאילו מוקפים, אני מרגישה, בהמון אמירות של אנשים שמתחזקים, והאמונה שלהם רק מתחזקת ורק מתחזקת, ואני חלילה לא שיפוטית כלפי זה, זאת אומרת, אתה יודע, מי שזה באמת אמיתי לו והוא מתחזק, אז זה מצוין. אבל אני חושבת שמסתובבים בינינו אנשים שהאמונה שלהם הולכת ונסדקת בדבר הזה. ולא תמיד יהיה לי רק טוב, ועכשיו לא טוב לי וקרה לי דבר רע, ואני לא מבינה למה הדבר הזה קורה. אני לא מבינה איפה אלוהים. אני לא מבינה מה עומד מאחורי זה. כשהצייטגייסט הוא כזה, יש בזה משהו שלא נותן לגיטימציה לבוא ולהגיד, נשבר בי משהו. אני לא מחפש לגיטימציה. אני לא חושב שגם כאילו, לי יש יותר לגיטימציה ממישהו אחר שנמצא פה במציאות הקשה הזאת. לא, אתה לא חושב? לא עכשיו. לא אחרי 7 לאוקטובר. יש כל מיני אנשים שאיבדו את היקירים שלהם, ואנשים ששולחים את הילדים שלהם לחזית, וזה כאילו, זה משהו שאני חושב שזה נוגע בכל בית בעם ישראל. אין לי בעיה עם זה, עם המקום הזה של האובר אמונה, אובר זה, אבל אני לא קונה את זה, כאילו, בסוף אני חושב שהסדקים האלה, דווקא בין הסדקים האלה, יש מקום לגדול שם, יש דברים שגודלים, דברים חדשים, דברים שהם, לא יודע מה, לבושים חדשים למי שאנחנו צריכים להיות עכשיו. ודברים שהם לא שבורים, שזה ישר, אז אין מקום לגדול, אין מקום של מגדול, בעיניי. אז הסדקים האלה שאתה יודע, אני ראיתי איפשהו שאתה משתמש במטאפורה הזאת של באמת המדרכות האלה, הסדוקות, רואים שם ירק שצומח מבפנים, אז כאילו אם זה המשל, אז מה הנמשל? כאילו, איפה אתה מרגיש שבמקומות הסדוקים של החיים ושל האמונה הסדוקה הזאת, מה צומח שם? מה צומח שם? אני חושב קודם כל זה יכולת להכיל מורכבות. להכיל את הצדדים, את כל הצדדים.
אני מאוד מאמין בתרי"ג מצוות. הלוואי והייתי יכול לקיים את הכל. אבל אני הרבה יותר עגול מאז. מה זה אומר אני יותר עגול? אני שמעתי איזה מישהו שאומר שאין להלכה מה להגיד, אין לה מה להגיד לך. היא מגיעה למפתן הדלת של הבית שלך, אין לה מה לעשות עם זה, היא לא יודעת עדיין מה לעשות עם זה. לבית שלך ספציפית, כאילו? למי שעבר דברים כאלה. למי שעבר דברים כאלה, כן. ואני באמת עושה את ההשתדלות שלי במקום הזה של להיות מחובר ולעשות את הדברים, אבל אני לא מוסר את נפשי על הדבר הזה. אני מוסר את נפשי לחיים. זאת אומרת, כאילו, אם זה משהו שהוא פוגע ביכולת שלי להוסיף עוד חיים אצלי, אז אני מוותר על זה. דוגמה הכי מוחשית שאני יכול לתת, אני יודע שצום מכניס אותי לסטרס. אני לא, זה כאילו, מוותרים על זה. בסדר, יש יום כיפור, יש את תשעה באב, יש צומות שהם כאילו, שהם מהותיים וחשובים, אבל אני לא מתאבד על כל דבר. אני הרבה יותר עגול שם, ואני הרבה יותר מוותר לעצמי, במקום ההלכתי, הפרטני. זה לא אומר שאני אומר שזה מותר לעשות את זה, אני לא אומר שזה, אבל אני הרבה יותר עגול שם. זה דוגמה אחת. אני תוהה, למשל, אתה יודע, חלק מהדברים שמעסיקים אותי, זה היכולת להתפלל. כי בחלק מהמקומות, אתה אומר, איוב אומר, אלוהים לא אוהב חנפנים. ובשבועות הראשונים, אחרי ה7 באוקטובר, אני הרגשתי שהתפילה היא קצת חנפנות. כאילו, לבוא ולהגיד, האל הגדול, הגיבור והנורא, אתה יודע, גומל חסדים טובים, וכל... היה לי מאוד קשה ביום כיפור, בראש השנה, שלא לדבר על סליחות. אנחנו נבקש... יש איזשהו מעשה, שבגינו אנחנו צריכים לבקש סליחה, כאילו בוא, אתה יודע, קצת כמו בוא תבקש אתה סליחה, קודם כל. אתה יודע, איזה חברה סיפרה לי שהיא ראתה גרפיטי בירושלים, סלחתי כדבריך. כאילו שכאילו אנחנו אומרים לא, סבבה, סלחתי לך. כאילו שזה גם קצת להפוך את זה. אז אני שואלת אם המקום של מול המילים בתפילה, מול העמידה הישירה הזאת, זה מקום שאתה מרגיש בו קושי לפעמים, שהרגשת קושי בשנים הראשונות, זה רכבת הרים, זה כל הזמן, זה בא והולך כזה, שאני לא רוצה, לא מתפלל. כאילו לא מתאים לי. ואז אתה אומר לעצמך, מה, אני מנסה להבין. אני לא מסוגל, כאילו אני לא מסוגל, אני לא מסוגל לעמוד מולך כרגע. זה כאילו, אני לא מסוגל לדבר איתך. כועס עליך. כן, לא מסוגל, זה לא קורה עכשיו, זה לא... יצאו ממני סתם דברים מאפנים. חבל שאני אגיד משהו שאני אצטער עליו. כמו שאני אומרת לילדים שלי. כן. עדיף שאני לא אדבר, חבל שאני אגיד משהו שאני אצטער עליו. אז אני אומר, בוא נשתוק קצת, ואז זה, אבל אתה יודעת, יש המון, זה אבולוציה. אני זוכר אחרי בצבא בכלל לא הייתי שם בכלל. זה לא היה מבחירה, זה היה מקום של להיות עסוק. אחרי הצבא חזרתי על זה, זה משהו שהיה מאוד, כאילו, בניתי את זה לאט לאט, התחלתי להניח תפילין שוב פעם, ולהתפלל שוב פעם. כשבצבא לא היית שם, זה לא היה ממקום של אני זורק את הכל, אני כועס עליך, זה היה ממקום של אני עכשיו עסוק, אני לא, עסוק ונוחות נטו. עסוק ונוחות נטו. אחרי זה בניתי את זה לאט לאט, אבל היום המציאות שלי שאני ניגש אליו, שאני מסוגל, שאני מחובר. אני סתם אתן לך דוגמה, פעם אחת לזה, שכבתי, התפללתי, היינו באיזה מקום, והתפללתי תפילת 18, בשכיבה, שכבתי על הרצפה ככה, עם תפילין, עם הכל, עם טלית, חבר שלי מגיע, מסתכל עליי, אומר לי, מה אתה עושה, מה זה? וכאילו, הבנתי שהוא לא מבין, זאת אומרת, כאילו, זה משהו שאני לא יכול להסביר לו את זה, זאת אומרת, אני רוצה להתפלל עכשיו, אני לא מסוגל לעמוד, לא מסוגל, לא יכול. אני שוכב על הרצפה עכשיו, מניח תפילין בשכיבה, ועם טלית, זה המסוגלות שלי כרגע. נכון, זה לא הלכתי, וזה לא, לא יודע, מכובד, או משהו כזה, אבל זה היכולת שלי כרגע. זה מה שאמרתי מקודם, שהעיגול של הדברים, זה היכולת שלי במציאות כיום. אתה הגעת, אני חושבת, לא מעט בזכות, בגלל בעטיו של
בעטיים של הנסיבות חיים, לסוג מאוד מאוד מסוים של אמונה, של דיאלוג, של קשר עם אלוהים. זה מדבר עם החינוך שקיבלת בבית, עם סוג האמונה וסוג החיים הדתיים שגדלתם עליהם בבית של ההורים? לא. אני גדלתי באלון מורה. והחינוך שם אורתודוקסי, וגם התקופה היא תקופה אחרת, כאילו יש מאוד ברור מי הרב של היישוב, ומה הוא אמר, ומה עושים, ואיך עושים. וגם האבא שלי, כאילו, הוא הביא איזה משנה מאוד סדורה, הוא למד במרכז הרב, והיה מאוד ברור שיש את ארץ ישראל, את תורת ישראל, ועם ישראל, ואין זיגות ימינה או שמאלה, זאת אומרת, זה לטוב ולרע, זה הלך כאילו במקום של לימוד תורה, שהיה לו ערך מאוד חשוב, ולמקום של ארץ ישראל, שההורים שלי התיישבו בה, תמיד הלכו לקצה של הקצה, גרו ברוב היהודי, וזה לא הספיק להם, ואז ממש אחרי מלחמת ששת הימים, לא הספיק להם, הלכו לקדומים, שהקימו את גוש אמונים, לא הספיקו להם, ירדו לימית, והלכו לחזק את ימית, ואז עברו לאלון מורה. ואימא שלי הייתה מקום הרבה יותר פתוח, הרבה יותר אלסטי, אל מול היהדות, או אל המציאות, ועל אף שהייתה מתפללת 3 תפילות ביום, שחרית, מנחה וערבית, היא הייתה נעצרת באמצע היום, ילדים קטנים, מתפללת. ואני חושב שהם חינכו אותנו לאיזה משהו מסוים, אבל במקום הפנימי, בחינוך שגדלנו עליו, זה קודם כל, זה המקום הזה של אנשים, דברים הבסיסיים של בין בני אדם, ולפני התורה, לפני האידיאלים הגדולים שנמצאים למעלה, עם ישראל, תורת ישראל וארץ ישראל, היה את הבסיס של באמת, של אנשים, של פתיחות, של אומנות, של דברים שבאמת... מוזיקה, נכון? המוזיקה באה מהבית. נכון, זה משהו שמגיל 0 חינכו אותנו אליו, ואני לא יודע מה ההורים שלי היו אומרים היום. נראה לי שאם ההורים שלי היו מגיעים היום, הם לא היו מזהים אותנו בשום צורה היום. אבל ברור לי שהם שמחים בזה. ברור לי שהמתנה, אחת המתנות הכי גדולות שלהם, בתוך הדבר הזה, זה היכולת להקים חיים ולבנות מחדש. וזה יכולת שקיבלתי בבית, לא קיבלתי בשום מקום. בטוח, את היכולת לשקם ולבנות, זה רק מי שחווה בית מאוד חזק ויציב וטוב ומחזיק, זה יכול לרצות לשחזר את הדבר הזה. זה ה-DNA, זה ה-DNA כאילו שקיבלנו בבית, לא כל האחים שלי הם דתיים, אבל בהכרח אני בטוח שההורים שלי שמחים ומאושרים מהדרך שלנו, כי זה הדרך שחינכו אותנו, עם כל המורכבות שלה. וואו. איך הסביבה אוכלת את זה? זאת אומרת, אני מנסה לחבר את הדברים ביחד, את הדברים שלך בלוויה, ואת המוזיקה שאתה עושה. זאת אומרת, יש לך שיר שככה, יונה, כן? שאתה אומר שהמשפט, גם משפט וואו, מבול על סף דלתי, ואלוהים סגר את הצוהר בעדי. כאילו, כשחושבים על הסיפור של המבול, לא מספיק שהבאת עליי את המבול, אתה גם זה שסוגר לי את החלון. אתה לא מאפשר לי להוציא את היונה הזאת, שתמצא מנוח לכף רגלה. זה אתה יודע, אני חושבת על יונדב קפלון, שאמר שהאימא של הנכדים שלו נרצחה ב7 באוקטובר, ושני הבנים שלו איבדו את בנות הזוג שלהם. שהוא אמר, אתה הראש, אתה השם. כן? זה אתה. עכשיו אני אומרת גם אנחנו חיים בקהילה שזה לא הדבר שהכי רגיל להגיד אותו. אני חושב שקודם כל אנחנו הרבה יותר פתוחים, את יודעת, יש בתים שהם מלאים בכל הסוגים, יש כאילו חילונים, דתיים, אנשים שהתנצרו, לא יודע, כל מיני, יש כאילו כל הסיפורים. ואני חושב שכאילו היכולת באמת לחיות עם המורכבות הזאת של באמת,
להגיד אין אלוהים כרגע, אבל יש אלוהים באותו זמן, זה יכולת להכיל את המורכבות הזאת. ואני באמת, ככה אני חי ביום יום. זאת אומרת, אני בבוקר קם, ואני כאילו אוסף את איבריי, שלפעמים אין לי כוח לקום. לא בא לי לקום. בא לי כאילו למות, להיכנס לתוך המיטה ולא לקום. ושנייה אחרי זה, אני בן אדם חי, הכי חי בעולם, הכי מבסוט מהחיים, ואני מכיל את המורכבות הזאת. אני כל הזמן נע בין חיים למוות, וגם התורה שיש לנו פה, והמציאות הזאת, זה חיים ומוות, זה כל הזמן לחיות בזה. ואני אתן דוגמה הכי טובה לזה, שכאילו, שמישהו מת, איך הוא מת? מה? זה הרי ברור שזה קיים, כמו ברור שיש פה חיים, איך הוא מת? זו שאלה שהיא ברורה מאליה, יש פה חיים, יש פה מוות, נורא פשוט, אבל התמיהה הזאת, איך זה בא לי פתאום באותו רגע, אז בתחום הנפשי, בתחום של עבודת הבורא, זה כל הזמן קיים. המהלך הזה, השוטטות הזאת בין חיים למוות, היא כל הזמן קיימת בחיים שלי. אני רגיל לזה כבר 20 שנה. זה משהו שהוא טבוע בי. ואולי לאנשים מן הצד קשה להכיל את זה, ויש כאלה אנשים שוויתרו, עזבו אותי, לא מסוגל לתקשר איתו, בוא נוריד את הכל וזהו. אני החלטתי שאני חי עם זה, ומכיל את שתי הקצוות האלה. אתה יכול להבין את האנשים שאומרים את זה? את האנשים שאומרים, בין האופציה של להגיד שהוא לא קיים, לבין להגיד שהוא קיים, והוא עשה לי את הדבר הזה, אני מעדיף להאמין שהוא לא קיים? כן, מבין אנשים כאלה, ברור. אני רואה את כל הצבעים, אני פשוט חי שיהיה אחים ואחיות, ולאשתי יש אחים ואחיות, בכל הגילאים, בכל הצבעים, אני רואה את הכל. יש שם בחירות שונות, כי אתה והאחים שלך, ואשתך והאחים שלה, זה כאילו אתה אומר, אלה האנשים שהם רלוונטיים לקבוצה הזאת, זאת אומרת, הם עברו את החוויה הזאת. אתה רואה שם מנעד של התמודדויות? אני רואה הכל, את יודעת, נורא נעים וכיף לראות סיפורי הצלחה, וכמשפחה, יש סיפורים קשים גם. יש סיפורים לא טובים. יש כאלה לא הצליחו, לא שרדו. יש כאלה. הם לא יכולים לשבת פה ולהתראיין, כי הם לא שרדו, אבל יש כאלה. ויש את כל המינים והגוונים, וכולם קיימים וכולם חיים, אני לא יודע באיזה צורה, אבל הם חיים וקיימים. אתה יודע, אני נזכרת באיזו שיחה שהייתה לי עם הבן שלי פעם, כשהוא היה קטן, ועל אמונה ועל זה, היה לנו שיחה כזאת אינטלקטואלית, שבה ניסיתי להבהיר לו את עמדתי הרמב"מיסטית לבוביצ'יאנית כזאת, שכן, זה לא כל כך משנה אם אלוהים קיים, זאת אומרת, אלוהים הוא קיים, אבל הוא לא, אין השגחה, הוא לא באמת מתעסק בדברים שאנחנו עסוקים בהם וזה וזה, וניסיתי ככה להסביר לו את מה שאני חושבת, ואז הוא אמר לי, אבל אמא, אם הוא לא מעורב בחיים שלנו, מה אכפת לי אם הוא קיים או לא קיים? כאילו, זה הופך להיות רלוונטי לי, הוא אמר במילותיו של ילד בכיתה א' או ב' שהוא היה, רק אם הוא באמת מעורב בחיים שלי. ומאז אני חושבת הרבה על המשפט הזה שהוא אמר לי. מי האלוהים הזה שאתה בקשר איתו? אין לך כבר ציפיות ממנו? אתה לא בא אליו בבקשות, בתביעות, כלומר... בטח שיש מלא בקשות, מלא ציפיות, אין סוף. מלא. הכל אני מבקש ממנו, מהפרט אל הכלל, הכל. ואני אגיד לך יותר מזה, ביום של הפיגוע, יום אחרי זה, כאילו אמרתי, כמו שעשית את הדבר הכי נורא שיכול להיות, אתה אחראי לזה שבסוף יהיה לי בית. אתה אחראי לזה. כמו שהוצאת אותי מהבית פה, והחרבת את כל מה שיש פה, אתה אחראי לזה שיהיה פה בית. אתה תקיים את ההבטחה הזאת. וכל השנים הלכתי עם הדבר הזה. וזה קרה בסוף. ברור יש לי מקום פה. אולי זה לא הוא, אולי זה אתה. יכול להיות. אני בסוף צריך להיות שותף, כמו שהוא צריך ללמוד ממני, ואני צריך ללמוד ממנו. זה שותפות. זה משהו שאני רץ איתו. ויש לי מלא ציפיות, מלא דרישות, מלא הבטחות, ולכן גם אמרתי את מה שאמרתי בלוויה. אכזבות. כן, אכזבות. זה חלק, ותסכולים, זה חלק מהעניין פה. אבל אתה לא מפרק איתו את הקשר. אני מפרק, אני שובר, אבל מה, כאילו, אני אפרק ואלך.
ואם אני אברח למערה הכי עמוקה בעולם, או לארץ הכי רחוקה בעולם, אני לא אפגוש את עצמי, אני לא אפגוש את זה, ברור שאני אפגוש את זה, זה כל הזמן הולך איתי לכל מקום. אני לא יכול לברוח מזה, זה גדול ממני. זה גדול ממני. זה משהו שהוא גדול ממני. השם שלי זה אביגדור. זה שם של משה רבנו. זה מסכת מגילה, מופיע שם את כל השמות של משה רבנו, יש אומרים 7 שמות, יש אומרים 11 שמות, והפירוש של זה שהגמרא אומרת, זה אבי הדור, שגדר פרצותיהם של ישראל. וכל הזמן הולך מולי המנהיג הגדול הזה שנקרא משה, שכל הזמן ברח מהמקום שלו, כל הזמן ברח, שזה בסיפור של יונה, אבל משה כל הזמן ברח מהנהגה, הוא ביקש שמישהו יהיה הפה שלו, והוא לא רצה להיות שם. ויש לי איזו נקודה פנימית שאני הולך איתה, שהיא מושאית כזאתי, ברור שיש לי, אני רוצה לברוח, אני רוצה ללכת, לא רוצה להיות במקום הזה, אבל אני יודע שאני צריך להיות במקום הזה. זאת אומרת, אני לא יכול לברוח מזה, גם אם אני אלך למקום הכי רחוק. קצת יונה כזה שהולך לישון בתחתית של האונייה, אבל לא באמת יכול לברוח. כן, זה כאילו, גם אני לא יכול לברוח, וזה גם לא יכול לברוח ממני. זה משהו, אמרתי לך, זה כאילו, זה נקודה שהיא יותר חזקה ממני, והשם מלמד, כאילו, השם זה הופעה של זה, לא אני קראתי לעצמי את זה, כאילו, ההורים שלי, אבל זה הופעה של זה, וזה גם, כאילו, זה מופיע, זה מופיע בכל המקומות בחיים שלי, אני כל הזמן רואה את זה בכל מיני תצורות. זהו, זה משהו מהותי, פנימי. אז אם אנחנו, אתה יודע, השם של הפרויקט הזה, העסקת הזה שאנחנו בתוכו, אנחנו קראנו לזה קשה להאמין. אז אני אשים על זה סימן שאלה. כאילו, קשה להאמין או קל להאמין? וואו, שאלה קשה. זה קשה להאמין. זה קשה להאמין כי זה מצריך כל הזמן להתאמת. וזה מעייף. אבל זה אי אפשר להיות בלי זה. זה משהו שהוא כאילו, אי אפשר להיות בלי זה. זה כאילו, זה לחיות את החיים האלה ברובד שהוא נמוך מהמקום שלי, שהוא לא חי את החיים עד הסוף. וזה מבחינתי להאמין, זאת אומרת, להיות במקומות הכי קשים, במקומות הכי גבוהים, באותו זמן, ולקלל, ולאהוב, ולחבק, ולהיות בכל המקומות האלה. וזה קשה. זה כאילו, זה חיים אינטנסיביים. אבל אתה בוחר להיות שם. אבל זה שווה. בסוף זה שווה את זה. זה כאילו, כמו שאמרת לי, זה האלטרנטיבה. זה האלטרנטיבה שיש לי. כאילו משהו שהוא טבוע בי. אתה בוחר את זה, אבל אתה אומר זה גם בחר בי, באיזשהו אופן. זאת בחירה הדדית, בו זמנית. כן, ואני כאילו מרגיש את זה בכל הרבדים של החיים שלי, באיפה שגדלתי, במה שעברתי, בשם שלי, זהו, משה רבנו לא בחר להיות משה. החליטו בשבילי שאני אעבור את מה שאני עובר, ואת השם שלי, החליטו. כמו שאומרים, ועם זה ננצח. לא ננצח, כשאני הולך לישיבות וזה, אני אומר לאנשים, אל תהיו חזקים, טוב? כאילו בואו, אל תהיו חזקים. משפט מטופש. מהניסיון שלך אתה אומר את זה, אפשר גם לא להיות חזק. אני לא הולך לנצח אף אחד ושום דבר, אני באמת עומל כדי לבנות פה איזה חיים, איזה משהו שהוא טוב, שגדלתי עליו, שאני מאמין בו, ולהצמיח דברים חדשים, ולבושים חדשים, במיוחד בתקופה הזאת, אבל אני לא הולך לנצח אף אחד בשום דבר. וגם לא בהכרח להיות חזק. לא. תודה רבה. שמחה. תודה רבה לאביגדור גביש. תודה לאלוני שכר על הבימוי ועריכת התוכן, לשלומית גולדין הלוי על התחקיר, לניר לייס על ההקלטה ועריכת הוידאו, לסניר קציר על הצילום,
למיכל אטיאס, המפיקה שלנו, לאייל לויט, מנהל הפרויקט, ולדוקטור דוד רוזנזון, מנכ"ל בית אביחי. אתם מוזמנים ומוזמנות להיכנס לאתר בית אביחי ולצפות בפרקים ותכנים נוספים של בית אביחי.